מה טוב ומלאים שם הריקוד? זוגות. ארבע רבעים, הבן והבת מתחילים ברגל שמאל. צעידה לפנים, שמאל, שלוש ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע. הבת מסתובבת ימינה תוך כדי התקדמות. פעם נוספת כל הקטע הזה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. הבת מבצעת סיבוב וחצי עד לפנים חוץ על המעגל. הבן בשמאל, בת בשמאל. עם כיוון ההתקדמות, פתח סכה לאחור, פתח סיכול 3-4, משקל, משקל, והבת מסתובבת שמאלה עד לפנים מול פנים. הבן והבת מבצעים צ'אצ'ה, דרך פנים מול פנים, שמאלה, 3 ו, צ'אצ'ה, סיכול, צ'אצ'ה, ואז הבן והבת מסתובבים ימינה על רגל שמאל, 1 ו-2, עד למצב של עמידת פנים מול פנים, כתף פנים. הבן שמאל למעגל בת ימין, ונכנסים למרכז המעגל. סליחה, קודם שקיעה ירידה אל בת הזוג. בת, כל החלק השני מבצעת ברגל ימין. הבת מבצעת רגל ימין לאחור, בן לפנים, אחת שהיה 3 נקודה, וצעידה למרכז מעגל, בן בשמאל, בת בימין, אחת לאחור 3-4, פתח אחיזת ידיים, סגור, אחת וסגור. כתפיים ימניות משיקות, אחת אל השנייה, בן בשמאל, בת בימין, 3 ו, קדימה 2 הנף רגל, סובב הבן ימינה בת שמאלה, ואחזים ידיים, הבן בשמאל, בת בימין, מבצעים חצי סיבוב, 1, 2, 3 שיוף, 1, 2, 3, הבן מבצע שיעה, בת סוגעת בימין, ושוב הבת בימין לאחור, והבן בשמאל לפנים, אחת שהיה 3 נקודה, החוצה 2-3, אותו קטע בדיוק, חוצה למעגל, אחת וסגור. כל החלק הזה שוב, הבן בשמאל, בת בימין, קדימה והנף רגל, חצי סיבוב פנים מול פנים, ולקראת סוף הריקוד, הבן בשמאל, בת בימין, אחת, שתיים, שלוש, שיוף, אחת, שתיים, שלוש, הבת מבצעת 4 צעדים ודורכת אל ימין, הבן מבצע 3 ושהיה רגל שמאל, ומתחילים שני בני הזוג ברגל שמאל. מה טוב ומה נעים. השמיים, כל רע טוב איזו